המעמדים ומתחושת העליונות של אותו מעמד הוא צורך העומד ביסוד הדמוקרטיה. אין דמוקרטיה בלעדיו ואין חתירה לצמצום פערים סוציו-אקונומיים בלעדיו. ואני מצטער לומר כי גם במישור זה אין כרגע דמוקרטיה מלאה בישראל. עם זאת, אינני תומך במנגנון המוצע כרגע בהצעת החוק של יושב ראש הוועדה חבר הכנסת רוטמן, לפיו תשתלט הממשלה באופן מוחלט על מינוי השופטים. אני סבור שאין מקום למונופול או רוב מוחלט של הממשלה על מינוי שופטים, ויש מקום למנגנון יותר מאוזן, הנותן מקום רחב לעמדותיהם של האופוזיציה, עורכי הדין, האקדמיה וכמובן השופטים עצמם. אולם אני תומך בשינוי השיטה הקיימת שלא הצליחה לאורך עשרות שנים לייצר סגל שיפוטי שייצג את כלל שכבות האוכלוסייה והכלכלה שלנו. המחלה השלישית היא עולם החוזים והאכיפה של חוזים, התחייבויות ומוסר תשלומים. אף במקרה זה נעשה מלאכת קודש בבניית מפעל מפואר של דיני חוזים. הן על ידי אנשי אקדמיה בכירים ובראשם חברתי ועמיתתי פרופסור גבריאלה שלו, והן על ידי אושיות המשפט לדורותיהם ובראשם כבוד הנשיא בדימוס אהרון ברק. מפעל מפואר. אולם לצערי זהו מפעל תיאורטי בלבד, אלא אם כן אתה בעל הון או חברה גדולה. רוממות דיני החוזים בלשון בתי המשפט, אולם המציאות מלמדת שבחסות בתי המשפט השתרשה בישראל תרבות אכיפת החוזים הגרועה במערב. צר לי, אך ישראל היא גן עדן לרמאים ומפרי התחייבויות. החוזים הם המלצה בלתי מחייבת. אדם המפר חוזה בישראל יודע שאם יתבע בבית משפט, אז סיכוייו לצאת מהפרת התחייבותו לא מבוטלים, ובמקרה הגרוע ביותר הוא יידרש רק לעמוד בחוזה ללא כנס משמעותי, ואף זאת לאחר 7 שנים. בעוד שברוב המקרים הוא יצא בפשרה בלבד, לפי הוא חייב לשלם רק חלק מחובו, פעמים רבות אף יצא זכאי. וזאת במקרה שבעל החוב טרח בכלל לפנות לבתי המשפט, ולא התפשר עוד קודם לכן כדי לא לעבור את הוויה דולורוזה של אכיפת חוזים בישראל. והממשלה לא תומנת ידה בצלחת. היא נוהגת בחסות בתי המשפט כאחרון העבריינים. ואילו האזרח הקטן והעסק הקטן מזמן הצביעו ברגליים ונמנעים מפנייה לבתי המשפט אלא מחוסר ברירה. איזו מין דמוקרטיה מתפקדת היא כאשר היא אינה מספקת סעד נאות לאדם לאכוף את חוזהו בפרק זמן נאות ובסיכוי הצלחה טובים? ואת מי משרת המצב הזה? אם לא את הגדולים ואת החזקים. המחלה הרביעית היא השחיתות הציבורית. רמת השחיתות בישראל גבוהה עד מאוד, ואנו לא מצליחים להכריע אותה. האומנם אין ליועצים המשפטיים במשרדים כל אחריות לכך? לדוגמה, כאשר נכנסתי לתפקידי כחשב הכללי לפני כ-20 שנה, מצאתי כי רוב התקשרויות הממשלה נעשו בפטורים ממכרז. עשרות ומאות של פטורים ממכרז לא חוקיים, עליהם חתומים היועצים המשפטיים כולם. תמיכות למרבית חולקו באופן לא שוויוני ותפור. העברות בלתי חוקיות לרשויות מקומיות מקורבות לשלטון ועוד שלל מרעין בישין, והכל בחסות היועצים המשפטיים במשרדי הממשלה השונים. זאת ועוד, נאלצתי להילחם בעשרות מעשי שחיתות כמעט לבדי. לא זכיתי באות אביר איכות השלטון או באות המופת למלחמה בשחיתות של תנועת אומץ על דברים שנסעתי מהקתדרה, אלא על שסיכנתי את חיי הלכה למעשה במלחמה בשוחות השחיתות. והנה, בכל עשרות המקרים מצאתי את היועצים המשפטיים עוצמים עיניים ובורחים מהמערכה במקרה הטוב, או משרתים את המושחתים במקרה הרע. מי שחושב שיועצים המשפטיים במשרדים הם בלתי תלויים, שיחשוב שוב. אינני חלילה מאשים את כולם, אנשים טובים נמצאים בכל מקום, ואין שופטים אדם עד שנמצאים במקומו. אולם המערכת כה קשה, לוחצת ומורכבת, עד שהם, רובם, גם אם לא כולם, לא מצליחים להישאר עצמאים ובלתי תלויים. בצערם, הם נאלצים להישאר עם תחפושת בלבד. תחפושת של מינוי מקצועי ובלתי תלוי. אולם עקרונות של ממשל תאגידי נאות לימדו אותי כי תחפושת היא לעולם מזיקה. מוטב אולי שישמשו בגלוי כמשרות אמון, וכך לא יוליכו שולל את הציבור
כאילו הם משרתים את הציבור במקצועיות ובהתלות. צביעת משרותיהם כמשרות אמון אולי גם תלמד את בתי המשפט לחדול מלתת גב אוטומטי לעמדותיהם הכביכול בלתי תלויות. הגיע הזמן להסיר את המסכות מאחורי המערכת המשפטית הפנים ממשלתית. אשר לפסקת ההתגברות, הפרדת רשויות מחייבת גם איזון בין רשויות, לפרט כאשר הרשות המחוקקת נמצאת בשליטת הרשות המבצעת במשטר קואליציוני. במצב הנוכחי שברשות שופטת לא נבחרת, וכפי שאמרתי, רובה ככולה ממיליה מסוים, יכולה לבטל חוק של הכנסת מבלי יכולת של הכנסת להתגבר על הפסיקה בשום תנאי, אינו סביר בעיניי. אני מציע כי בית המשפט העליון יוכל לבטל חוק של הכנסת אך ורק בהרכב מלא וברוב שיהיה בשיעור אחוזי גדול יותר מהרוב שבו חוקק החוק בכנסת וחוזר חלילה. היינו, הכנסת תוכל לחוקק החוק מחדש ברוב שלא יפחת מ-61 תומכים, אבל ברוב אשר יהיה בשיעור אחוזי גדול יותר מהרוב שבו נפסל החוק בבית המשפט העליון, ושוב יחזור לבית המשפט לרוב גדול יותר, עד שהתהליך יסתיים בהכרעה של מי הרוב גדול יותר. כך נוודא כי חוקים לא נפסלים באמצעות רוב מקרי בבית המשפט העליון, ומנגד נאפשר הן לרשות המחוקקת והן לרשות השופטת להתגבר ברוב גדול יותר על עמדת ראותה. איך זה יענה ברשותך על המיליה שדיברת במחלה שהגדרת במחלה השנייה של מערכת המשפט? אמרתי, לגבי הוועדה למינוי שופטים, אני תומך בשינוי דרסטי שלה, כך שהיא תייצג את מכלול שכבות האוכלוסייה. מה הצעת? איך? אני כבר מסיים, בוא נזכר. לא, מה הצעת? כבר יש שאלות. אני מסיים, ואז אני אוכל לענות על שאלות ברשותכם. אני אתן לך, גלעד. למען הסר ספק ולאור דבריי לאל, אני מתנגד בכל תוקף להצעת החוק של חבר הכנסת רוטמן, הדורסת לחלוטין את מעורבות בתי המשפט, הן במעשה חקיקה והן בפעולות הממשלה. די לדעתי באפשרות ההדדית הניתנת לכל רשות להתגבר על ראותה ברוב גדול יותר. לסיום דבריי אתלה באילן גדול, ההיסטוריון הרומי הדגול טיטוס ליביוס הזהיר מפני תרופות שלא יכול החולה לשאת בהן ותהיינה גרורות לא פחות מהמחלה. אני שב וקורא לכולנו לנסות ולגבש הסכמה רחבה על רפורמה שתחולל אמנם שינוי יסודי במערכת המשפט ותיתן מענה לחולאים ולליקויים המאפיינים אותה, אך שלא תייצר חלילה פילוג מסוכן בעם וריב אחים שיהיה גרוע יותר מהמחלה. תודה רבה. בבקשה. נקודה יסודית היא שכאשר רוב בית המשפט העליון, וזה לא 51%, זה הרבה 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 מזה, מגיע ממיליה מאוד מאוד מסוים, אז היכולת שלו לראות את המציאות מסוננת דרך האינטרסים, העמדות והרגישויות של אותו מיליה. ככה אנחנו בנויים. אני מנצל פה את ההשכלה שלי גם כפסיכולוג חברתי, ולא רק כפרופסור לכלכלה. ככה אנחנו בנויים. אנחנו רואים את העולם דרך המשקפיים של האינטרסים והעמדות שלנו. וכאשר רוב בית המשפט העליון לא מייצג לא ספרדים, לא ערבים, לא חרדים, לא ימנים, היכולת שלו לראות את זכויות האדם מוגבלת למשקפיים שבו הוא בנוי. וכל עוד הרכב השופטים לא ישקף את מכלול שכבות האוכלוסייה, ואני ממש המום מהדברים של השופטת שאני מאוד מעריך אותה, פרוקצ'יה, או לפחות ממה שהשתמע מדבריה, יש אנשים יוצאים מן הכלל גם בעדות ספרד וגם בחרדים וגם בערבים. היא לא אמרה, אבל בינתיים מה שאנחנו רואים זה שלאורך 75 שנה רוב רובם של השופטים העליונים נבחרו ועמדו בקנה מידה של מזג שיפוטי ומקצועיות רק ממיליה מסוים, אפלה ופלה. אפלה ופלה. אז אני חולק על העמדה הזאת, ואני אומר שלא יכול להיות משפט הוגן כל עוד הרכב הסגל השיפוטי לא ישקף בצורה מלאה את הרכב האוכלוסייה בישראל. ואני חוזר ואומר, משקל הקדושים והמקצועיים בכל רובד של האוכלוסייה הישראלית זהה.
אין יותר קדושים ברובד אחד על פני רובד אחר, ואין יותר מקצועיים במיליה אחד במיליה אחר. ואנחנו לא בוויכוח בעניין הזה. אני לא בטוח. אני לא בטוח, כי השיטה הקיימת מנציחה את המיליה. זו נקודה ראשונה. נקודה שנייה. רק שאלה, רק מה שלא ברור זה ש... פרופסור זליכה, אני מצטער לקטות, רק בשביל להבין, בסוף הוועדה פה מנסה לגבש סעיף בחוק. השאלה מה קונקרטית, איך אתה מביא את זה לביטוי? אז אני אומר כך. אני חושב שאנחנו צריכים להחלץ מהסוג של קרטל שבו שליש מהוועדה היא ברשות השופטים ושליש ברשות עורכי הדין, והחבירה ביניהם בסופו של דבר, בין אם אנחנו חושדים בה ובין אם לא חושדים בה, במבחן התוצאה, אבל היא לא מספיקה. הפורום שאתה מתאר לא מספיק בשביל... הצליחה לייצר שופטים ממיליה מסוים. צריך להרחיב בצורה דרמטית את הוועדה, להקטין מאוד את מספר השופטים בוועדה, להקטין מאוד את מספר עורכי הדין בוועדה, להוסיף נציגי ציבור שימחרו גם על ידי האופוזיציה, גם על ידי האופוזיציה, אולי דיקנים של פקולטות המשפטים באוניברסיטאות, אולי פרופסורים למשפטים, אבל שישקפו את כלל החברה בישראל ולא ממיליה. וזה נכון. בסדר, אבל רגע, שנייה. ואני לא נגד הגדלת המעורבות של נבחרי הציבור בוועדה. בסדר, אבל אני מבינה, אבל זה לא הצעה. אבל למשקל הוגן של קואליציה ואופוזיציה. אבל זו לא הצעה, חשוב להבהיר. אמרתי שלהצעה בנוסחה הזו אני מתנגד. אוקיי. חברת הכנסת, בבקשה, תמשיך. כן, כן, סיים. רגע, השבתי על הכל? אני פשוט... לא, הוא לא השיב על הכל. אז מה לא השבתי? לא השבת לי על הטענה שלי. כן, וחיזוק המערכת המשפטית. לא, לא על חיזוק. על טענה שבאה ואומרת שאתה נלחם, ואני חושבת שזו מלחמה מאוד חשובה, בריכוזיות. מי שאמור להנחיל מדיניות של מלחמה בריכוזיות זו הרשות המבצעת, ואתה מטיל את כל המשקל על הרשות השופטת. אני חוזר ואומר, זו דמוקרטיה. בדמוקרטיה אין רק רשות מבצעת. אז לשיטתך מספיק רק רשות מבצעת. בכל העניינים של תחרות למשל. מספיק רק רשות מבצעת. לא צריך בתי משפט בכלל. מה התפקיד שלהם? התפקיד שלהם שאם אנחנו... אם אנחנו בעוולה, אנחנו יכולים ללכת לבתי המשפט. אבל אני חזרתי ואמרתי שהתפקיד של בתי המשפט בישראל, וזה לא שונה מההיסטוריה של ארצות הברית מלפני 100 שנה, האחריות של בתי המשפט לעובדה שאנחנו נעשקים פה יום-יום, נעשקים. לא יכול להיות. אנחנו המדינה היחידה על פני הגלובוס שההכנסה לנפש שלה היא עשרות אחוזים יותר נמוכה מהמערב והמחירים עשרות אחוזים יותר גבוהים. אין מדינות כאלה. ככל שמדינה היא ענייה יותר, המחירים אמורים להיות נמוכים יותר, לא יקרים יותר. והדבר הזה נחסם פעם אחר פעם בבתי המשפט שעושים דיבוי מלא להון שלטון. איך זה יכול להיות שבמקרה ההון שלטון הזה מאוד דומה למיליה שממנו אז אדוני מעוניין, זה כנראה נס. אבל אדוני, רק כדי שנבין, עמדתך היא, זה עמדתי, שאם אנחנו נחליף את השופטים כך שהם יצגו את קל רבדי האוכלוסייה, זה יחזק מאוד. אדוני, אני מבין, וגם לראות טוב יותר. אדוני, זה יגביר את אמון הציבור, דבר ראשון. אני לא רק מבין, אני לא רק מבין, אני גם מסכים. טוב שאמרת שהדרך לעשות את זה, זו לא הצעה שמונחת על סדר יום. למה זה לא הצעה? זה בדיוק ההצעה. חבר הכנסת צעדה, שנייה. כי אנחנו מייצגים את הציבור. ההצעה שלי היא דומה. הוא רוצה להרחיב את הוועדה, אבל כן מצמצם גם את לשכת עורכי הדין וגם את מספר השופטים בוועדה. לא הכל יהיה הממשלה. בוא נגיד. חבר הכנסת צעדה, שנייה. אבל אני הייתי באמצע שאלה. מר קריב, בסדר, אפשר גם לקטוע אותך. אתה רגיש שזה הפוך. אז אין לי בעיה. אדוני, פרופסור זליקה, פרופסור זליקה, מתי הוא יסיים? כיוון שאני מסכים עם הרבה מעמדותיך. המשמעות אבל שמה שאתה אומר היא שבגדול, בין תפיסה יותר שמרנית ומצמצמת של שיפוט לבין תפיסה יותר אקטיביסטית של בתי משפט,
בנושא הזה של זכויות חברתיות, של חלוקת העושר, של הגנה על אינטרסים ציבוריים, של מלחמה בקרטלים ומונופולים, אתה בעד רשות שופטת יותר אקטיביסטית ממה שיש לנו היום. נכון מאוד. תודה, אפי. וכדי שהיא תהיה יותר אקטיביסטית, רק לא לצד אחד, מסכימה לשקף את כל שכבות האוכלוסייה. רגע, ולעניין היועצים המשפטיים. לעניין היועצים המשפטיים, נער הייתי וגם גדלתי, אני מכיר את המצוקות שלהם, ואני חוזר ואומר, הם משרות אמון שמתחפשות... מתחפשות למשרות מקצועיות, ולכן מוטב להסיר את נשף המסכות הזה, ושיעמדו בכבוד כמשרת אמון, כמו שמנכ"לים עומדים, כמו שמנכ"ל משרת אמון. אז בתי המשפט גם יתייחסו אליהם תותם בהתאם. אני באמת ממנים אותם השרים. אבל גם את זה, גם... המשפטים לא ממנים. לא, אבל הגיע הזמן שהשרים ימנו. שהשרים ימנו. שהשרים ימנו. שיהיו משרת אמון. תודה רבה, פרופ' זליכה, אני מבקש.